מימין מחנה הפופ, משמאל המחנה המלכותי. התוכניות שלהם לקיץ. אריקה, את אריקה? לא. עומדות להפוך. אני כאן. טוב, קדימה, בואו נזוז. לא, חכו. למחזמר אחד גדול. 1, 2, 3, 4. מה אפשר לעשות? אין ספק שאת נמצאת במחנה הלא נכון. מצטער על הטעות. נטפל בעניין הזה בהקדם האפשרי. סליחה, אני פשוט קצת עבודה. את צריכה להשתחרר ולענות קצת. יש לנו חזרה שמתחילה בעוד 5 דקות. אבל אני לא בטוחה שאוכל לעזור לכם בתחרות הזאת. לכולם יש כישרון, את רק צריכה להוציא אותו החוצה. לפעמים כל מה שאתה צריך. What if I back down now? 'Cause I'm afraid of what might happen. They're gonna come. אלה חברים שיעזרו לך למצוא את הקול שלך. עכשיו. לא ידענו שקורטני יודעת לשיר ככה. השיר הזה היה פשוט מדהים. נדרש צוות לוהט אחד. המחנה המלכותי נגד מחנה הפופ. הילדים שלי נגד שלך. ומי שיפסיד ינעל את דלתות המחנה שלו לתמיד. תחרות! להציל את הקיץ. העתיד של שני המחנות שלנו נמצא כרגע בסכנה. ומי שיוכל להציל אותנו זה אנחנו. ביחד. כולנו. זה יכול להצליח? בואו ניגש לעבודה. אז מה דעתכם להתחיל מיד בחגיגה? ברבי, מלכת הרוק אנד רול. בקרוב בבתי הקולנוע.